עוד אחד לקראת החושך. כבר כמעט חשוך לגמרי. ממש בחור עצבני מאוד. משהו טוב, גדול כנראה. שלומכם חברים יקרים, איך אתם מרגישים? מקווה שהכל בסדר אצל כולם. אנחנו היום הגענו לכנרת לעוד סשן ז'רז'ור, מקווים שיהיה אקשן. אנחנו יודעים שזה סוף עונה, אבל גם בסוף העונה חברים, מניסיון, יש ימים מאוד מפתיעים, לכן שווה להגיע גם בסוף עונה. עד חודש 12 עדיין שווה להגיע לכנרת. אז אחרי הפוגה ראיתם של פטיונות ברצף של קרפיונים, אז אני ככה אחרי העבודה נשאר לי שעתיים שלוש, הגעתי לסשן שקיעה, נקווה שיהיה טוב. עכשיו השעה בערך 3 בצהריים, ואנחנו יכולים לדוג בערך עד 5, 5 וחצי, שעתיים, שעתיים וחצי, זה מספיק. עם הבניות פה אנחנו נחגוג. יאללה, אם אתם אוהבים חברים באמת את התוכן, אז תירשמו כמנוי, תלחצו על הפעמון כדי שתקבלו התראות, זה מאוד חשוב לי בשביל הכוח והיכולת שאני יכול להמשיך לתת לכם את התוכן הזה. בסוף, ככל שיש יותר צופים ויש יותר תגובות וכאלה, אז זה נותן יותר חשק להמשיך בתוכן. אז זהו חברים, נעשה פתיח, מתחילים. מקווה להרבה הרבה אקשן. מקווה שהשוק לידר הזה טוב, כי הוא ישב כמה ימים, בדרך כלל אחרי שישב, הוא קצת מתייבש ברכב. אני מחליף אותו, אבל נתחיל, נעשה איתו בדיקה. בכל מקרה אני שם קלאס מאסטר מעלי אקספרס, זה לא יקר, אז זה לא כואב לאבד אותו, אני מקווה שלא נאבד אותו. אבל גם אני אוהב את הקלאס מאסטר בסוף העונה, הוא תמיד הוכיח את עצמו בתקופה הזאת של השנה. ובואו נראה עם הדגים פה היום. הנה הקלאס מאסטר, חזרתי אליו, בינית הגיעה. איזה כיף, סוף סוף. דג ראשון להיום. אוקיי חברים, אז אנחנו ממשיכים מהחוף הזה. הרבה זמן לא ביקרתי פה, ממש הרבה זמן, מתחילת העונה נראה לי. בואו נראה מה קורה, מה חדש פה. נמשיך מכאן את הסרטון, מקווה שיהיה אקשן. למרות שדייק פה, שדייק כבר כמה זמן, הוא אומר שאין תנועה בכלל. בואו נראה, נקווה לטוב. טוב טוב, תנית ראשונה, שעה טובה עכשיו. עצבני כבר. הנה הגיע. משהו טוב, משהו גדול נראה לי. אני בעיקר עצבנים היום. אוה, נכנסתי לאבן, לא מאמין. יואו, נכנסתי לסלע. סבלגן. ידיים הוא עליי, ידיים בכלל.
שהוא לא תקע אותי בסלעים, יואו. איזה סרט. יצא רק הציקדה. פחות נצלה הציקדה ברוך השם. משהו קטן נו שתייה אלה נראה לי שאני הביא אותו מתנה לחתול מה את אומרת פיצי? בא לך מושט? תפסיד אותי יאללה אני לא מתצליח שהוא יברח לי ברח לך, אה? הוא נועד לחזור לבית שלו כנראה פיצי, אין מה לעשות ברח לי לא נורא אם יהיה עוד מושט תקבלי אולי בינית קטנה טוב, בוא נראה חמודה הם באים בפרשים אבל של איזה חצי שעה אין אקשן, זה בטוח עוד אחד לקראת החושך כבר כמעט חשוך לגמרי ממש בחור עצבני מאוד משהו טוב, גדול כנראה וואו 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 משהו ענק זה היה כמו ארוכת ראש גדולה עולה גדולת קסקס כן, וואי, זה ענקית הכי גדולה היום קראת חושך הגעת, אה? לית הפייט כמו שצריך איזה יפה, אולי קילו